ענפים. תגיד בבקשה, לפי דעתך, איפה נמצא הר סיני אמיתי? נתחיל מזה שיש בערך 20 דעות. מספר הדעות כמספר החוקרים. וכשיש כל כך הרבה דעות, אז לכאורה יש רושם שאי אפשר לדעת, ושזה בעצם יותר קשור לרגש האישי של כל אחד או למשאלות לב שלו. אבל אני חושב שכן אפשר לדעת. ובאופן כללי לפחות. ואני אנמק את זה. נתחיל מזה שכשאנחנו מדברים על חצי האי סיני, זה שם מודרני שהוא לא קשור לשם הקדום. זאת אומרת, כל החצי אי הזה שקוראים לו חצי האי סיני, הוא לא סיני המקראי. הוא מחולק לכמה וכמה מדבריות בטרמינולוגיה התנכית. יש החלק העיקרי והשומם ביותר נקרא מדבר פרן. החלק הצפוני, שהוא יש בו מי תהום ואפשר לקיים בו קצת חיים, נקרא מדבר שור. מדבר סיני הוא אחד המדבריות. כתוב שכשבני ישראל התחילו את הנדודים, הם עברו במדבר איתם, אחר כך הם הגיעו לרפידים, ואחר כך הם הגיעו למדבר סיני, ובדרך הם עברו במדבר סין. אז כל מיני מדבריות לא כל כך גדולים שבדרך. אז השאלה היא אם אנחנו יכולים לדעת. עכשיו, אתם יודעים שהמסורת הנוצרית מזהה את הר סיני בערים הגבוהים שבדרום. ואני רוצה לתמוך במסורת הזאת. ולהגיד קודם כל, שדבר ראשון כדאי לתת אמון במסורות נוצריות עתיקות. המסורות הנוצריות העתיקות ביותר, הן בעצם מסורות יהודיות שעברו לנוצרים. הרבה מהן. למשל, הנוסע מבורדו, שהוא הצליין הנוצרי הראשון, בשנת 333 לספירה, הוא מתאר, הוא לא מתאר את כפר נחום ולא את נצרת. למה? כי המסלול של הטיול שלו היה עדיין מסלול יהודי. אז הוא מתאר את המקומות בארץ יהודה, את חברון, את בית לחם. כן, הוא מזכיר את ישו וכולי, אבל את המקומות שהדורות היותר מאוחרים רצו אליהם ביותר, הוא לא, זה לא היה במסלול שלו. כי זה היה התחלת התקופת הנצרות. גם המסורת על הר סיני נמצאת במקורות הנוצרים הכי קדומים. מסע אגריה, שהוא מהמאה הרביעית, מתאר אותה, מתאר את המקום, מתאר את הדרך, מתאר מקומות בדרך. ולכן זאת מסורת עתיקה שאני חושב שהיא קודמת לנצרות. זה נתון בסיסי. עכשיו, נאמר ככה. יש כמה נתונים שהם מסייעים לזיהוי הנוצרי הזה כאן. אחד, לזיהוי הקדום הזה, לא נקרא לו נוצרי. כתוב בספר שמות ובספר דברים שהיו שם מים, שזה מצד אחד זה מקום יבש, מצד שני היו שם מים. הוא היכה בסלע ויצאו מים. המים האלה שיצאו לא יצאו לשעה אחת, אלא הם קיימים שם. כתוב במעשה העגל שהיה בהר סיני, למרגלות הר סיני, כתוב שהוא השליך את האפר של העגל אל הנחל שיורד מנהר, ושהוא השקע את בני ישראל מהנחל הזה. אז צריך להיות שם נחל. יש נחל, ואדי פירן, שהוא זורם מים שם. יש שם סלעים, ויש שם הר, ויש שם גם משטחים שאפשר לכנס שם אנשים. אבל העיקר הוא שבתנ"ך כתוב, שוב, אני בונה על הפסוקים, מי שיתחיל לפרק לי את הפסוקים מלהגיד זה פסוק מאוחר, וזה מסורת אחרת, אז אין לי מה להגיד לו. אבל אם אני קוראת את הכתובים כפי שהם מציגים את עצמם, אז דבר ראשון כתוב שכשיצאו ממצרים, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, ואלא מה? ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף.
זאת אומרת שכשהם יצאו, הם הלכו לדרך ים סוף. וכאן צריך הערה בסוגריים. לפעמים אתם קוראים בכל מיני מחקרים שים סוף הוא לא ים סוף. זאת אומרת ששני הדברים האלה לא הם ים סוף, אלא האגמים האלה שנמצאים כאן הם ים סוף. זו דעה שרצה במחקרים. היא דעה לא נכונה. אפשר להוכיח בקלות שמה שאנחנו קוראים ים סוף, הים האדום, הוא באמת ים סוף של התנ"ך. איך מוכיחים את זה? מעניין לציין שרש"י, שלא היה בארץ ישראל ולא היה לו שום מפה, הוא ניחש את המבנה של ים סוף, שיש לו שני מפרצים, אחד כנגד מצרים ואחד כנגד אדום. הוא ניחש את זה לפי הכתובים, והוא צודק. נגיד כאן, נביא כאן שני נתונים שמספיקים כדי להוכיח את זה. כתוב על מכת הארבה שהיא הייתה בכל ארץ מצרים. והיה על הארבה על ארץ מצרים והינח בכל גבול מצרים. מה זה מצרים בעצם? גבול מצרים זה לאורך הנילוס. לכל אורך הנילוס היה ארבה. כתוב שכשמשה התפלל שילך לו הארבה, באה רוח מערבית, רוח ים חזק מאוד, ויישא את הארבה ויתקעהו ים הסוף. הארבה ניסה, עלה ברוח ממצרים ונתקע לתוך ים סוף. מה אפשר ללמוד מזה? שים סוף הולך כנגד הנילוס, במקביל לו, ממזרח לו. אז זה כבר אומר לנו שמפרץ סואץ הוא ים סוף. חוץ מזה, כתוב שמלך שלמה עשה אוניות בעציון גבר, אשר את אילת על שפת ים סוף בארץ אדום. אז זה אומר שגם זה ים סוף. אז הנה קיבלנו שזה וזה הם ים סוף. מה גרם לחוקרים לחפש את ים סוף באגמים האלו? אפילו שהגיעו עד אגם ברדאוויל וזיהו שם את ים סוף. שני דברים. אחד, הם רצו אתימולוגיה. היום היה לנו דיון על אתימולוגיה. מה זה סוף? סוף זה צמחי מים. צמחי מים לא גדלים על מים מלוכים, כן? גדלים על מים מתוקים או חצי מתוקים. באזורים האלה יש סוף, פה בגלל מי תהום גבוהים ופה בגלל מים מרים שהם לא מלוכים, אבל על שפת הים סוף אין סוף. אני אומר שמוטב לי להפסיד את האטימולוגיה ולהרוויח את ההקשר. אני לא יודע למה קוראים לי ים סוף ים סוף, כמו שאני לא בדיוק יודע למה קוראים ללחיש לחיש, ולמה קוראים לירושלים, אפילו אולי יש לי רעיונות, אבל למה קוראים לקרקמיש? יש שמות שאנחנו לא יודעים להבין אותם, ולא אכפת לי למה קוראים לסיני סיני, ולמה קוראים אני לא יודע. יש שמות שאני יודע לפרש, אבל יש שמות שלא. הסיבה השנייה שבגלל רצו לתת רקע הגיוני לסיפור של קריאת ים סוף. ואמרו שכאן יש לפעמים דיונות שמחסות את האגמים, וכמובן באגם ברדאוויל זה קלאסי, שבגיאות ושפל זה נחשב. שוב אני אומר, יכול להיות שאני ידע להבין את הנס של קריאת ים סוף, יכול להיות שאני לא ידע, אני רוצה נתונים ממשיים. אם התנ"ך קורא לזה ים סוף במכת הארבה, ולזה הוא קורא ים סוף בסיפור של שלמה, זה מספיק בשבילי, בשביל לדעת שאנחנו קוראים נכון לים סוף. עכשיו נחזור לעניין סיני. לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, אלא ויסב אותם דרך המדבר ים סוף. דרך המדבר ים סוף זאת אומרת שהם הלכו, שים סוף זה הכיוון ההפוך לדרך ארץ פלישתים, זאת אומרת שזה מוביל אותנו דרומה. יש נתון מאוד חשוב, אני צריך לצטט את זה בשם אבי זיכרונו לברכה, שאהב לצטט את זה, זה נתון נכון. במסעי בני ישראל, תביא לי תנ"ך רגע. ברשימת המסעות כתוב ככה: ויסעו מרמסס ויחנו בסוכות, ויסעו מסוכות ויחנו באיתם אשר בקצה המדבר, ואז ויעברו בים וילכו דרך במדבר איתם. זה דרך אגב אומר שאיתם היה על השפיץ של ים סוף, לכן גם כשהם הגיעו ממצרים הם באיתם, וגם כשהם עברו את הים הם במדבר איתם. זאת אומרת, האזור של סואץ הוא איתם. אבל אחר כך כתוב ככה: וילכו דרך שלושת ימים במדבר איתם ויחנו במרה.
ויסעו ממערה ויבואו אלימה, ובאלים 12 עינות מים ו70 תמרים, ויחנו שם. ויסעו מאלים ויחנו על ים סוף. ויסעו מים סוף, אחר כך מדבר סין, דופקה, אלוש, רפידים, סיני, מדבר סיני. זאת אומרת שבדרך בין של יציאת מצרים לבין מדבר סיני, הם פתאום חונים על ים סוף. באיזה צד של ים סוף הם יכולים להיות? המזרחי. זאת אומרת, צריך לחפש איזשהו מקום כאן, שצריך יהיה להיות איזשהו היגיון, שבגללו הם חונים על ים סוף. מה פתאום חונים על ים סוף? התשובה ידועה לי, כי הכרתי את סיני בשנים שהיינו שם בעלי בית. יש כאן מקום שנקרא אבו זנימה. אבו זנימה זה מקום שבו הערים מתקרבים מאוד לים. אבו זנימה? אבו זנימה. ואם אתה מתקדם מצפון לדרום, אין לך ברירה אלא להתקרב מאוד לים כדי שתוכל לעבור בלי לחצות ערים מאוד גבוהים. לכן אתה חייב לחנות על ים סוף ולהמשיך אחר כך הלאה. אלים שמתואר לפני זה, שיש בו 12 עינות מים ו70 תמרים. זה מקום שהייתי בו. איך יכול להיות במקום אחד 12 עינות מים? עינות מים זה בעצם בארות. איך אני יודע שעינות מים זה בארות? בספר בראשית יש כמה פעמים החלפות של המילים האלה. כתוב למשל שעבד אברהם שבא לקחת את האישה ליצחק, הוא עמד על באר המים, ולראות מי האישה שתשאב את המים ותיתן לו לגמלים. כשהוא מספר את הסיפור של הסיפור הזה אחר כך לבני הבית, הוא אומר, ואבוא היום אל העין. זאת אומרת שמה שנקרא עין נקרא באר. ויש עוד מקום אחד שבו רואים את זה. זאת אומרת, עין הוא בעצם באר. כלומר, מקום שאתה חופר אל תוך האדמה ויכול למצוא שם מים. מקום שיש מי תהום גבוהים, אתה יכול לחפור בכמה מנקודות, ולכן אתה תקבל. ויש בדיוק דבר כזה, מקום שנקרא ררנדל, שהוא בערך כאן, באיזשהו מקום. ולמרבה הפלא, אני זוכר אותו כשהיינו בסיני, ואתם דור צעיר, זה יראה לכם היסטוריה או פרה-היסטוריה, אבל אני הייתי חייל שם. וכשהיינו נוסעים שם, היה ברנדל הזה, היו הערבים, הבדואים מוכרים קולה. היינו עוצרים שמה וקונים מהם קולה. ובאמת יש שם, קוראים לזה תמילה. אתם יודעים מה זה תמילה בערבית? תמילה, תמלת, תמילה זה מין מקום שיש מי תהום גבוהים, אתה חופר מטר או שניים, ואתה מגיע למים. אז הם חופרים שם הרבה כאלה, חפירות כאלה. ויש שם הרבה עצי דקל, אז זה מתאים לי למקום הזה. מה שמעניין, שאגריה הייתה באותו מסלול שאני עשיתי ברכב, היא עשתה ברגל, ושמעה את אותו שם. היא כותבת אלים, זה מקום שנקרא היום, היא כותבת בלטינית, שנקרא היום ארנדרה. ולי ברור שהארנדרה הזאת זה ררנדל, שאנחנו פגשנו בתור שם ערבי בימינו. וזה מתאים לאלים, ואחריו אבו זנימה שצריך להחלות אל ים סוף, ואז אתה ממשיך אל הערים האלה שהם הרי סיני. לכן זה מביא אותנו לכאן, וזה צריך להיות הערים האלה, הרי סיני. אני לא חותם על ג'בל מוסא או על ג'בל קטרינה או על ג'בל סרבל, יש כמה אפשרויות, אבל אני יודע שבהערים האלה, שיש גם מסביבה מרחבים שאפשר לשים במחנה גדול, זה באחד הערים האלה שם קיבלנו את התורה ואת ההתגלות מן השמיים. כן, היה דבר כזה.